הדגה שאנחנו נכין עכשיו זה את פרפר שיווי משקל. פרפר שעומד לנו על קצה האצבע בשיווי משקל מצוין. זו ערכה שהיא מאוד קלה והיא מתאימה גם לקטנטנים. הם מאוד מאוד נהנים להחזיק את זה על האצבע ולראות שהפרפר לא נופל. אז בשביל הערכה הזאת אנחנו צריכים כמה דברים. קודם כל, את הפריסה עם שני הפרפרים שלנו. פלסטלינה, טושים לקישוט ודבק להדבקה. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה צובעים את שני הפרפרים שלנו. השלב הבא אחרי שסיימנו לצבוע את שני החצאים של הפרפר הוא בעצם להוסיף את הפלסטלינה שהיא המשקולת שלנו. את הפלסטלינה אנחנו שמים בחלק של הכנפיים העליונות, אוקיי? בפינות למעלה. זאת אומרת, פה ופה. אנחנו נחתוך פלסטלינה בערך בגודל של גולה לכל צד. כדאי מאוד ששני החלקים יהיו בגודל שווה. נכין שני כדורים וכל כדור נשטח בכנף אחרת. בצורה הזאת. עכשיו הדבר היחיד שנשאר לנו זה להדביק את שני החלקים של הפרפר אחד לשני. נשים דבק. ונדביק את שני החצאים של הפרפר, גב אל גב. אחרי שהפרפר שלנו מתייבש, בעצם נוכל להעמיד אותו על האצבע שלנו, או על כל דבר בעצם. מעמידים את הראש על האצבע, רואים שהוא לא נופל, הוא נמצא בשיווי משקל מצוין. אותה מידה, אתם יכולים לשים אותו על כל דבר אחר, והוא יהיה לנו בשיווי משקל מצוין. הילדים מאוד אוהבים להסתובב איתו על האצבע ולהראות שהפרפר שלהם אף בעצם בלי ליפול. תודה.